אני אומר לכם בכנות, שקיבלתי את ההודעה, הקיתי את עצמי כמה פעמים. ואני שואל את אותם אנשים שמודיעים לי, האם זה מציאותי? האם זה נכון? אומרים, כן, זה נכון, אתה לא חולם, יעקב, זה באמת. נסענו לתל השומר, ושם אני רואה תנועה. אני מחבק ומנשק אותה וצובק אותה ועושה הכל. ומצמיד אותה אליי. ואני עדיין לא מאמין. תמיד שאלו אותי, מאין יש לך את הכוחות? איך אתה בשתי חזיתות כל כך קשות? אשתי שתהיה לה רפואה שלמה נמצא עם המצב הזה. אמן. ובעזרת השם. ונועה נמצא בידי החמאס, ואמרתי, האמונה בקדוש ברוך הוא. כל כך מחזקת. בן זוגה של הבת שלי נמצא עדיין שם. ואני מאמין. אך ורק באמונה שלנו, בתפילות שלנו, הם יחזרו. ובעזרת השם, בעזרת השם, בן זוגה של נועה, אבינתנו, יחזור עם שם. תעשה גם לא מסיבה, בעזרת השם. אני אבי, אני כל כך רוצה להיות סבא. אתה תהיה, ועוד מסיבה נעשה, ועוד אחת. ובעזרת השם, תהיה מחופתם. ונועה, אשתי היקרה, שברגעים האלה, הייתה החוזק הנפשי שלי, שהדריכה ותמכה ונתנה לי את הכוחות להמשיך. ברוך השם, בעזרת השם, תעבור את זה. אמן. אמן. משפחה קטנה, אבל מאוד חמה. אמן. אמן. לאמונה זה קשה מתברך, ממלא פור תוז'ו פור תוז'ו, אין מריב רק דו ביין, אין עוד plus de bien joie de vivre la partage abonne-toi avec nous diffuse la haine.